מה קורה חברים וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אנחנו הולכים לשחק ברול סטארס. כן, והיום אנחנו הולכים לעשות סרטון מיוחד. היום אנחנו הולכים להחליף מקשים לוואלה. בוא נעשה כמו רמזר. זה ככה? זה שחק ככה איכשהו. אני כבר אומר שזה קשה. בוא אליי. אני חושב שאיפה שאני הורא זה איפה שאני זז, אני כבר זז לאיפה שאני הורא. אומייגאד, פיו! לא, אני לא יכול להתרגל. וואי, ועוד אני מספר, הולך להיות לי קשה. תבינו שאני צריך, הנה, כמו הוא. אשכרה באמצע קרב, פיו, פיו, פיו. אשכרה לכוון איכשהו את הסופר, ולנסות לראות שאני בכל זאת לא מצליח. טוב, אז אנחנו לא ננסה את זה פה. ננסה את זה ישר במשחק. בוא נשאלה עליה לאיזה משימה שלי עליה. פשוט רוצה להגיע ל-30 בשביל לפתוח את המגה. הרי קיבלתי מוד של שלל. קארל, יש לו 1,002,000 משימות. יש לו רק הנה, אחלה משימה זה. יאללה. גם קארל אחלה במוד הזה, הוא רק אומר, אני עם הכפתורים הפוכים. זה הולך להיות מסובך. אתה נראה לי, אני לא הולך לצאת בשלום. ביוטים! איך בורחים? איך בורחים? אני מפחד. אני לוחץ על כל הכפתורים, וזה לא עובד לי. אני פשוט לוחץ, אני לא רוצה באמת לך... אני אתענה. יותר, מה נשמע? די, תרגע! יאללה, 12-7, אל תמות. אני אעבוד במקומך, בכל זאת אני אמות, אתה לא צריך למות. אני חייב להתקרב קצת, כי אני קורא את הלב בכלל. סליחה, זה פשוט אח שלי, אורי, אני לא רואה. יש עכשיו זה הרבה יותר קל עם הסופר לעשות את זה. ביו, לא, זה עדיין קשה, זה עדיין קשה, אני לא יכול, אני פשוט לא רואה. אני פשוט לא חייתה כל הכפתורים, אצלי זה יעבוד לי מתישהו. כי... כמעט כן. ביו, ביו, וואו, זה היה כיף. מגלישה כיפית. מה שנקרא, אני מתגלש. יאללה, 31, 21, אוקיי. אנחנו בינתיים, תקשיבו למילה שלי, בינתיים מובילים, אני די היחיד שמת מפה, וגם עוד, אבל אני המקורי שמת. אני יכול לשחק ככה. אני פשוט לוחץ, סתם זז. פיו, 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 מתה. די, אני לא רגיל. אף פעם לא עשיתי את האתגר. אנחנו מובילים ב-11. ועכשיו ביותר, ועכשיו אני כבר לא יודע למה, כי אני לא, אין לי כוח לספור. לחשב, 15 אנחנו מובילים עכשיו, זה לא כזה חישוב. אנחנו מובילים אשכרה ב-21. לא פחות. אוקיי. ב-18 אנחנו מובילים, תראו, זה וזה. זה קרה לי עם בואו, רק שהיה לי 3 קופיות, זה היה טוב עם בואו. אבל זה בטוח יעלה אותי לרמה 30. זה בטוח יעלה אותי לרמה 30. יאללה זוז. אה, שכחתי. וואו, אני לא רגיל. אני לא רוצה להעלות את היד למעלה כי זה הפריע לי, אני פשוט לוחץ. כוח על מה, אפילו על מה שאני זז איתו. לא. וואו, אני לא יודע. ושכחתי להגיד לייק סאב לייק להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. לא! אח שלי פשוט כל יום מחרפן אותי. רעניני זה עוד לא נגמר. לזה כנף כלי! אני לא היחיד שמת פה, אני יכול להגיד ככה. תכף רגע, אני רוצה להתרגל לזה ממש, תסרק עם זה ככה.
בסוף גם אחותי נעשה את האתגר הזה הפוך. שאני יורה ואיזה עדה, כי היא בכל זאת לא יודעת לזה. היא לא יודעת לראות. מסכון? די. באמת בגללו, אני מפסיד בגלל אח שלי מעצבן. קדימה מטוס. יונתן, די. אני באמת את זה אותו. לא, לא. אני עדיין תרוע. אני לא משנה מה אני... למה אני בכלל אשחק במוד הזה שלל? טוב, זה הקבוצה היא תמיד הייתה טובה, מה לעשות? מות! לא! לפחות הרגתי מישהו. בוא נראה אם הצלחתי, עליתי משימה אחת, ירדתי משימה אחת, נסיתי מישהו. אני וכן, אני בטעות פתחתי את המגבוקס מפני לפתוח סרטון ולא יצא לי כלום. מבאס, אם היה יוצא דמות כאילו לג'נדרי או משהו טוב, אז הייתי כאילו זה, הייתי שמח. אבל גם עכשיו זה אחלה, זה גם 400 טוקן כפול 2. וואו, אני לא יכול לזוז, אני חושב למה שאני הורא זה אני זז. שזה תמיד היה רגיל לשחק רגיל, אבל שהוסיפו את זה, אז אשכרה, לא עשיתי את זה. כי אמרתי, בוא נעשה איזה סרטון. נו באמת! שונא את עצמי. פיו, פיו, קחו משהו. קחו את הקורונה שלכם ותחזירו אותה עליכם. יפן, סין, משהו. קחו רק את הקורונה. זה כבר הישג. הישג להרוג בן אדם. אני עדיין לוחץ על היריעה, לא, על התזוזה. וואו, אני פשוט קיצור משתגע. אני מפחיד. יאללה, אולטי, עכשיו אני יכול לזוז בלי לראות. יפה, יפה, יפה. לא יפה, כי לא פגעתי באף אחד. טוב, פגוע. פגוע, למה אני מתקרב אליהם, גאון. אתה פשוט גאון. אני? גאון. יאללה, הפעם לא להתקע בדברים, הפעם להיות זהיר. זאת זטר ויקחונה. אין מסייג מה אמרתי, אבל זרימו איתי. זרימו עם הנחל. יש פה משהו מהחוד. היה פה צ'יטר, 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 צ'יטר. אני די אפשר להגיד שזה, אני הפסדתי את כל המשחק הזה. למה? כי אני די שעשיתי את זה, עמדתי בכל דקה במשחק. למה? יאללה, משחק אחרון, אני לא יכול לשחק יותר אחרי זה, יש לכם. רק את המשחק הזה תן לי לנצח. ניצחתי אחד, זה אומר שאני צריך לנצח גם שני. עוד קיבלתי אבל את זה, כי נגעתי במישהו איזה פעם אחת, פעמיים. במשחק הקודם נגעתי במישהו רק פעם אחת, פעמיים. למה אני מתקרב אל דמויות כאילו אני גמסטר? אני גמסטר, הללויה. כיף להם לכולם שהם לא עושים את האתגר הזה. כאילו, כיף להם שהם יכולים לשחק רגיל בפנן שלהם, אבל אני לא. כל זה בשביל יוטיוב, כל זה בשביל יוטיוב. בבקשה, רק תרשמו לערוץ, זה בחינם לגמרי. וזהו. יש! וואו, אותי אני הרגתי אותו. כשהרגתי איזה מישהו אחד, שניים, אז הוא קיבל שתיים, אנחנו קיבלנו 8, זה מוקיע כזה פרו. אוקיי, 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 אוקיי! ללחץ על כל הכפתורים, יאללה, כל הכפתורים, יאללה. הבר לי פה מטקטק. וואי גאי, איזה ספורט מכוער את יקלטה.